חברים יקרים, כדאי שתשבו טוב, כי הסרטון הזה יפיל אתכם מהכיסא. תכירו את איתן בר, נראה כמו יהודי רגיל, אבל למעשה מדובר בפעיל מסוכן בארגון הנוצרי One for Israel, שפועל יחד עם חבריו לנצר יהודים ולהפצת האמונה בישו בארץ ישראל. השיטה שלהם היא למכור את הנצרות בעטיפה של יהדות. בוא תאמין בישו ותישאר יהודי. האמת היא שאין לי שום דבר נגד נוצרים וגם לא נגד הנצרות, אבל כשמישהו מנסה לגרום לי לעזוב את היהדות בשביל ישו, זה כבר קו אדום. תראו מה איתן אומר על עצמו. אגב, אני בעצמי כבר שנים נואם נגד אנטישמיות ומקדם את ישראל בכנסים גדולים בכל רחבי העולם. לי באופן אישי יצא לדבר בכנסים בכל רחבי העולם מול אלפים, מגן על עם ישראל ומקדם את ישראל. ויש לי סרטונים עם מיליוני צפיות בהם אני עושה הסברה על ישראל, מדבר נגד אנטישמיות ומקדם את המדינה שלנו בקרב הגויים. טוב. המיסיונר מספר לנו שהוא עוזר לקדם את ישראל ומונע שנאת יהודים. אבל זה בעברית ומיועד לישראלים. כעת שימו לב מה הוא אומר מאחורי הגב על היהודים בהרצאות בחול מול קהל נוצרי אבנגליסטי. According to Acts 3:15 and Acts 5:30, we are the ones who are responsible for the rejection and for the killing of our own Messiah. רק רגע. איתן בר עומד מול קהל נוצרי אבנגליסטי ומספר להם שבברית החדשה כתוב שהיהודים הרגו את ישו. אבל זו בדיוק הסיבה שאבותינו נרצחו ונשחטו במשך השנים, שהרי הנוצרים טענו שאנחנו הרגנו את ישו. ואולי איתן בר חולק על האפיפיור כי הוא בעצמו טוען שהיהודים לא אחראים לרציחתו של ישו. טוב, אולי איתן בר טעה, וזו הייתה רק פליטת פה תמימה. בואו ניתן לו הזדמנות נוספת. Until today, three times a day, in every synagogue, they repeat the Birkat Haminim, which is benediction concerning the heretics. Guess who are the heretics? A prayer that is basically cursing Jesus and his followers. עכשיו הוא אומר לנוצרים שהיהודים מקללים את ישו בבית הכנסת שלוש פעמים ביום. קודם כל, זה לא נכון. דבר שני, זה לא נראה לי כמו הגנה על ישראל. Later on in the Talmud is the Jewish holy scriptures, the rabbis added awful false stories about who Jesus was. One example, it says that his mother Mary committed adultery with a Roman soldier and that how Jesus came about. שוב, איתן בר מכפיש את היהודים וטוען שהם מבזים את ישו. דרך אגב, כאן בישראל, איתן טוען שייתכן שישו שמוזכר בתלמוד הוא לא ישו של הברית החדשה. יש שתי אופציות לגבי האגדה התלמודית הזאת. או שהיא אגדה מאוחרת ושקרית שאומצה בזדון ויש בה פשלה כרונולוגית חמורה. או שאפשר לתרץ כי בכלל מדובר על אדם אחר שגם לא קוראים ישו ואין לו שום קשר לישוע. אבל הנוצרים הוא מציג תמונה אחרת שכאילו ודאי מדובר באותו ישו. Another story says that Jesus was an idol worshipper who got his powers from Satan. Sounds familiar? In Judaism, Jesus is considered to be the worst enemy of all times. מגן על עם ישראל ומקדם את ישראל. הסברה על ישראל, מדבר נגד אנטישמיות ומקדם את המדינה שלנו בקרב הגויים. איתן וחבריו המומרים שוטפים לכם את המוח וכל הזמן חוזרים ומספרים לכם שהם יהודים וישראלים רגילים שוב ושוב. אבל חשוב לנו מאוד להבהיר משהו. ראשית, אנחנו יהודים בעצמנו. שנית, אנחנו חלק מעם ישראל ואנחנו אוהבים את עם ישראל. שלושתנו
אוהבים את העם שלנו, הרי אנחנו בעצמנו יהודים, הרי אנחנו בעצמנו יהודים, הרי אנחנו בעצמנו יהודים. Well, שלום. Look at the screen. More Jews converted to Christianity in the last 19 years than in the past 19 centuries combined. Hallelujah. People now recognize us on the streets. We've made it to the national news a few times. We basically became the face of Christianity in Israel. You know, we love inside the church, we love to concentrate on how Satan is using media, don't we? We don't really hear from God anymore. We don't really see God anymore, but Christians do. אבל חשוב לנו מאוד להעביר משהו. ראשית, אנחנו יהודים בעצמנו. הרי אנחנו בעצמנו יהודים. הרי אנחנו בעצמנו יהודים. המיסיונר חושב שאנחנו טיפשים, אבל אנחנו לא טיפשים. איתן, בר, מוטי והקנין ואנסטסיה הם נוצרים מחופשים ליהודים. דרך אגב, אנחנו גם יודעים לספר לכם שתואר הדוקטור של איתן הגיע ממוסד נוצרי שנקרא הסמינר התיאולוגי דלאס. וזה לא תואר דוקטור רגיל, אלא תואר דוקטור אוף מיניסטרי, שזה דוקטור לכמורה. ממש כך. עכשיו נעבור לראות כמה כסף איתן וחבריו מרוויחים. בשביל מה? מה אנחנו מרוויחים מזה? איפה המיליונים שהוותיקן אמור שלם לנו על זה? כלום, אני נוסעת על הונדה סיביק משנת 2001. מחרת הקורקינט? אין כסף. ואלו הם רק הנתונים הרשמיים והמוצהרים. בפועל, המיסיונרים איתן בר וחבריו מרוויחים סכומים הרבה יותר גבוהים. מדובר על אנשים עשירים. כעת, שימו לב לצביעות. על פי הברית החדשה שלהם, אדם עשיר לא יכול להיכנס לגן עדן. לכן, כל אחד ישאל את עצמו האם איתן בר וחבריו המיסיונרים הם אנשים אמינים. האם הם מקדמים את עם ישראל כמו שהם טוענים, או שהם מספרים שהיהודים הרגו את ישו ומפיצים שנאת יהודים? האם הם נוצרים בתחפושת של יהודים? האם מדובר על אנשים צנועים שלא מרוויחים הרבה, או שמדובר על אנשים עשירים שאפילו את הברית החדשה שלהם הם לא מקיימים? תחליטו לבד.